Joder, en la Casa de Papel tienen a Tokio, Denver y Nairobi. Entonces, ¿quiénes son ustedes? ¿Qué ciudad? Open Road? ¿Qué? פתח תקווה? ואני נתניה, סבבה? עכשיו אפשר לעוף מפה? מה לעוף? אתה רצית לראות בית הנייר בנטפליקס? לראות, כן, בבית, פרחנה, על הספה. לא בתוך הדבר הזה, אני מזיע ביניים פנדה, סקיציס. ולמה כולה עם מסכות של קטורזה? זה דלי. אז תשאל את דליק, מה הקוד פה? אני חייב לשחרר את עדן, הבייביסיטר. זה 60 שקל לשעה. ¡No! ¡Esa es la bomba! אתה מספר לי, ועוד פעמיים בשבוע, זה בומבה בומבה. ¡No! בית הנייר ועוד המון סדרות של נטפליקס בלחיצת כפתור בשלט פרטנר TV. ועכשיו נטפליקס לחצי שנה מתנה. למצטרפים לטריפל מ-139 שקלים לחודש. חייגו כוכבית 2300. עדן, אני כבר בדרך באוטו, תגידי לי, כמה כסף אני חייב לך? 180? יש לך עודף מ1,000,000 יורו?